כי מה שקורה לי שאני גרוע בנפלאות. בגלל הלימוד או למרות הלימוד? יכול להיות גם וגם, לא יודע כרגע. טוב, בוא נלך לחלק השני של השאלה. החלק השני של השאלה שלו היה ככה, שבגלל שהוא לומד פה, אז לפעמים הוא פתאום מתחיל להבין דברים על אנשים, אז עוד פעמים זה צריך סכסוכים עם אנשים. זה אפילו... זה בעצם המהות של מה שאמרת. זה יוצר בלבול אצלי, עם עצמי. נכון, שלפעמים הוא מביא... אתה צודק, אבל בוא נדאג, זה לא שזה גורם לסכסוך, אלא בגלל מה שאתה מבין, נגיד פתאום אתה מבין פה נגיד איך אנשים חושבים וכו' וכו' וכו', ואתה תדבר עם מישהו ואז אתה קולט אותו ואתה כאילו מבין מה עובר לו במוח, אז הרבה פעמים זה מתחיל ליצור לך תסביכים במוח שהרבה פעמים, שלפעמים הם מתפרצים בצורה של מריבה מול האדם השני, נכון? יכול להגיע למצב של כן, של שליניות. תאר לעצמך שנגיד הייתי מביא לך, תאר לעצמך שהייתי מביא לך כוס מים קדושים, שאם אתה שותה אותה, אתה נגיד יש לך יכולת לקרוא מחשבות של אנשים, היית שותה אותה? מצד אחד, אתה יכול להגיד כן, הוא רוצה לקרוא מחשבות של אנשים, אני רוצה לדעת מה הוא חושב עליי. מצד שני, אם אתה יודע מה אנשים חושבים עליך, אתה יודע, זה יכול להיות מצב מאוד חמור, אתה טוב, אתה דבר עם אף אחד. אז מה היית, שותה את הכוס מים הקדושים או לא? אז תלוי כמה הם קדושים, סתם, עכשיו בוא תראה. לא שאלה רלוונטית. למה? זה בדיוק מה שקורה פה. זה אותו דבר, במקום מים קדושים, אתה עובר תהליך של למידה. אתה עובר תהליך של למידה, שגורם לך להבין איך אנשים חושבים. ואז אתה מדבר עם בן אדם, אתה כאילו קולט מה הוא אומר לך, מה הוא לא אומר לך, אתה שם לב לכל מיני מילים, ואתה אומר, הוא מנסה לרמות אותי, הוא מנסה ככה, הוא התבלבל, למה הוא אומר את זה? נכון, כשהמטרה היא בעצם לקבל את המציאות כפי שהיא. ואז לכאורה, המטרה של הלימוד זה לקבל את המציאות כפי שהיא, ואז לכאורה, דווקא ההבנה הזאת יוצרת לך יותר קונפליקטים. נכון. אוקיי, אז בואו נצמד לאמת. מה האמת? האמת היא שפה אתה לומד דברים מסוימים שגורמים לך לא להיות תמים, וכשאתה לא תמים, יש לזה יתרון וחיסרון. היתרון, שאם מישהו מנסה לרמוד אותך, אתה שם לב. החיסרון, שהרבה פעמים מישהו מנסה לרמות אותך, ואם לא, או לא מנסה, או בטעות או בכוונה, אם לא היית יודע מה שאתה יודע פה, הוא היה מרמה אותך ועוד היית אומר לו תודה. עכשיו אתה קלטת שהוא מנסה לרמות אותך בשורג, במזיד, זה לא משנה, אז אתה כאילו נמצא איתו בקונפליקט. ולכאורה, זה בעצם אומר שהלימוד פה גורם לך להתחיל להטיל ספק בדברים, גם בדברים שנראים לך טובים, ואז אתה בעצם, אתה במקום לזרום במרכאות, אתה נמצא בקונפליקט, נכון? אבל מה האמת? אבל מה האמת? האמת היא שזה נכון באופן יחסי. כי כל דבר אתה יכול לקחת אותו לאיזה כיוון שאתה רוצה. יש בן אדם שיש לו נגיד נטייה לכעוס, אז הוא יכול, אני לא אומר הוא ייקח, הוא יכול לקחת את מה שקורה פה, ולמנף את זה לכעס, הוא יכול לכעוס יותר על אנשים בגלל מה שהוא לומד פה. בן אדם נגיד שיש לו נטייה או רצון לא לכעוס, אז הוא יכול לקחת את מה שהוא לומד פה ולמנף את זה למקום החיובי של לא לכעוס. עכשיו, זאת אומרת שאם אתה באופן כללי, נגיד יש לך נגיד נטייה, נגיד לריב עם אנשים נניח, אז הרבה פעמים אתה פתאום כאילו יש לך עוד כוח שעוזר לך לריב איתם. מה אני מתכוון לומר? עכשיו, הדבר הזה אפשר לשלוט בו. מה אני מתכוון לומר? כי הלימוד שפה, מצד האמת, יש לו סם חיים וסם מוות. אם אני מסביר לך כל דבר איך לראות את ההפך שלו ולהטיל ספק, אז אם מישהו אומר לך שהוא אוהב אותך, אתה יכול להטיל באיזה ספק, ולא יודע גם מי אמר שהוא אוהב אותי בכלל, אבל מצד שני, אתה גם יכול להטיל ספק במובן שאם אתה חושב שהוא לא אוהב אותך, אתה יכול להטיל ספק בזה ולראות שהוא כן אוהב אותך. זאת אומרת, השאלה היא לאיפה אתה רוצה לקחת את זה, סם חיים וסם מוות. כל מה שאתה לומד פה, אתה לומד להיות גמיש מחשבתית. עכשיו, בגמישות המחשבתית, אז אתה יכול להרכיב פצצות ואתה יכול להרכיב דברים אחרים. כאילו, זה לא יהיה נכון לומר שהלימוד פה שיבש לך משהו. הלימוד פה הגדיל את היכולת שלך. מצד אחד הוא מגדיל את היכולת שלך ליצור ברדק, מצד שני הוא מגדיל את היכולת שלך ליצור סדר. מי יחליט לאיזה כיוון זה יגדל אתה? עכשיו, מה אתה צריך לעשות בפועל? בפועל, אתה קודם כל צריך להחליט החלטה. החלטה שאומרת, בהנחה שאתה רוצה את זה.
אתה יודע מה הפתרון שצריך לתת לו? מה הפתרון? אתה הבנת בכלל את הבעיה? הבנת את הבעיה? לא, אבל הבנת מה הבעיה? כן. מה הבעיה? קונפליקט עם אלימות, שהוא מתחיל לראות את האמת כביכול, וזה גם פוגע בו. איך זה פוגע בו, נגיד? זה שהוא פחות תמין, נגיד, ואז הוא... קודם הוא היה אוהב אנשים, אפילו שהם עושים לו רע, עכשיו הוא רואה שהם עושים לו רע, אז הוא נפחד אם לא היה רואה. אז מה הפתרון? הוא רואה לך שהם עושים רע. לא, שנראה לך שהם עושים רע. שאלה איזה היפוך הוא ילך. אבל מה הפתרון? מה הוא צריך לעשות עכשיו? מה הוא רוצה? אבל מה לעשות? הוא רוצה לא לריב איתם, מה עושים? תראה, הוא אומר כזה דבר, אני רוצה לא לריב איתם, אבל הלימוד פה הגדיל את היכולת שלי לריב איתם. כי עכשיו שמישהו אומר משהו טוב, ושם מטיל ספק, ורואה גם דרע, וכו' וכו', ונוצר בלגן. אז מה הפתרון, אה? אבל איך? עכשיו הוא קולט אנשים. לא אמרתי את המילה לריב. לא אמרתי לריב, הכוונה להטיל ספק, לא אמרתי שאתה רב איתו. השאלה היא אחרת, יש את הבלבול, ובמצב מסוים, לי יש את הבלבול, במצב מסוים בעצם, הבן אדם, יש לו איזושהי כוונה. נכון. נכון? עכשיו, אני מניח שאת הכוונה הזאת אי אפשר לדעת בוודאות. אין אפשרות לדעת. מי לא יכול לדעת? אתה לא יכול לדעת. אני לא יכול לדעת. אז בעצם, מה שאני מבין, זה בכלל לא חשוב מה הכוונה, זה בעצם חשוב לאן אני לוקח את זה, אבל אז אני צריך כאילו להיות המסורף כל הזמן. לא, אבל אם אתה... נכון, אבל אז כבר אין משמעות לשום דבר, אתה יכול לאהוב את כולם, ואם באמת, הוא אומר כזה דבר, כי לכאורה, אם הבן אדם בתוך תוכו אפילו לא יודע מה הוא רוצה בכלל, אז בסוף זה הכל סובייקטיבי, לפי מה שאתה תפרש. אבל אם אתה תמיד ייקח אחרות ותפרש את זה לטובה, אז כבר אין משמעות למשחק, אז אתה יכול לאהוב את כולם, מישהו מרביץ לך, מקלל אותך, אוהב אותך, אז תפרש את זה לטובה, וזהו. זה גם שקר. מה? זה גם שקר. לא יודע אם זה שקר, אין משמעות למשחק, נגמר המשחק. המשחק זה בוא נראה מה הוא יגיד, ולפי זה אני אחליט מה לפרש. מצד שני, אתה לא יכול לדעת למה הוא יתכוון, גם הוא לא בטוח שהוא יודע למה הוא יתכוון. טוב, בכל מקרה הנושא הוא כזה, התשובה היא כזאת, מה שאתה צריך לעשות זה קודם כל להגדיר מה אתה רוצה. אתה צריך להחליט, אם באופן יחסי נגיד, אני רוצה להרגיש שאנשים יותר אוהבים אותי. אני רוצה לאהוב יותר אנשים, קודם כל תחליט את זה. אחרי שתחליט את זה, עכשיו אתה צריך להשתמש בשכל שלך כדי ליצור את זה. קודם כל אתה צריך להחליט, החלטה, להחליט, החלטה, מה זאת אומרת, החלטה? לבחור. כי הלימוד פה לא דוחף אותך להיות יותר טוב או יותר רע. הלימוד פה לא דוחף אותך לאהוב או לשנוא. הלימוד פה דוחף אותך על זה שיהיה לך יותר יכולת לעשות מה שתרצה. אתה, הלימוד פה לא אומר לך מה לעשות. הוא לא דוחף אותך לעבוד יותר או לעבוד פחות. הוא דוחף אותך שתוכל לעבוד יותר אם תרצה ושתוכל לעבוד פחות אם תרצה. עכשיו, קודם כל צריך להחליט מה אתה רוצה. עכשיו, אם יש לך את ההרגלים שאתה רגיל מהעבר, זאת אומרת, אני רוצה לשנות אותם, אז קודם כל תגדיר מטרה. מה המטרה שאתה מגדיר? אבל אתה מכיוון שלא לאהוב, מן הסתם. לא, מה המטרה שאתה מגדיר? בלימודים? זה לא מן הסתם. יכול להיות בן אדם שיגיד, אני יותר מדי אוהב אנשים, מעכשיו אני רוצה לאהוב אותם פחות. אתה יכול, כל אחד, זה המטרה שהוא מגדיר. שלך מול עצמך, מה המטרה? זה להגיע בלימודים לא, בחיים, בחיים. מול אנשים, מה אתה רוצה, לאיפה אתה רוצה להגיע למקום, מצב של יותר מריבות, פחות מריבות, סכסוכים, מה בא לך? אני רוצה כמובן שפחות מריבות. שום דבר זה לא כמובן, יכול להיות בן אדם שיגיד, אני רוצה לריב עם אנשים, נמאס לי כל הזמן שהכל נחמר, רוצה לריב עם אנשים. מבחינתי הריבים עם אנשים לא עושים לי טוב. יפה, אז מעכשיו אתה צריך לקחת את השכל שלך ולהתאמץ. כל פעם שאתה רואה חיסרון במישהו, תתאמץ להפוך את זה ליתרון. אז בעצם אני יכול להיות מנוצל. נכון. ואני יכול להיות מרומה, וזה גם קשה. נכון, אבל אין לזה פתרון, אבל אין לזה פתרון. מה אתה מעדיף יותר? להרגיש שאף אחד לא דופק אותך וכל הזמן יותר אני, או ואז אתה אף פעם לא זורם, או לתת לקצת אנשים לדפוק אותך ולזרום יותר, ולהיות בהרמוניה. מה אתה מעדיף? כי אין לזה פתרון. תקשיב, אתה בסוף תשים את הגבול שלך איפה שאתה תרצה. אתה צריך להחליט איפה אתה שם אותו. אם אתה נגיד תהיה כל דבר תחקור, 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 אתה אף פעם נגיד לא תהיה בזוגיות.
כי מישהו שתגיד לך שאהבת אותך, אתה אשר תבדוק למה היא אומרת שאהבת אותי, כי היא ככה וככה וככה, וזהו, זה לא באמת אוהבת אותי. אתה מבין? אני רוצה יותר טוב, אני רוצה להאמין ולהיות בהרמוניה ולזהות את השקרים, לזהות איפה שמרמים אותי. זה לדייק מבחינתי. הבעיה היא שכולם משקרים אותך כל הזמן, מה לעשות? מה נעשות בגלל זה? כן. לא, זה לא בדיוק האמת. מהיבט מסוים כולם משקרים אותך כל הזמן. אין בעולם בן אדם אחד שאוהב אותך. אחד, עוד לא נולד האיש שאוהב אותך, עוד לא נולד האיש שאהב אותך, או שאוהב אותך, או שאוהב אותך. אין אפשרות. גם אמא שלך לא משנה כמה פעמים עליך שאוהבת אותך, אם אתה תבדוק מה היא באמת אוהבת, היא לא אוהבת אותך, אוהבת דברים אחרים. עכשיו, מצד שני, גם אין בן אדם ששונא אותך, או ששנא אותך, או שישנא אותך. אם אתה תיקח מישהו שמע לך שהוא שונא אותך, ותשאל את עצמך למה הוא שונא אותי, אתה תראה שהוא בכלל גם לא שונא אותך. יש לו משהו אחר בכלל שמפריע לו, זה לא קשור אליך. אתה יודע מה אני אומר? אתה איתי? ריכוז. לא רק זה, גם אין בחיים דבר שעושה לך טוב או שעושה לך רע, אם תיקח דבר שעושה לך טוב. לא, למה זה עושה לי טוב? אתה תראה שבכלל זה לא עושה לך טוב, זה בכלל משהו אחר שמתמלא לך דרך זה. גם אין דבר שעושה לך רע, כי כל דבר אתה בכלל, אתה לא נגד זה, אתה נגד משהו אחר, אתה לא נגד זה, אתה נגד משהו אחר. בקיצור, מצד האמת המערכת היא גמישה לגמרי. אתה יכול כל דבר להגיד שהוא טוב, אתה יכול כל דבר להגיד שהוא רע, תגיד מה שבא לך. אבל אתה צריך לבחור. פה יש לך את היכולת לראות את זה ולשחק איך שבא לך. אתה מבין? מבין. אין פה מקום בכלל למנוחה, אז. למה? אתה יכול להחליט אין טוב ורע, ואז תנח. גם רוצה. אני יכול להחליט לא להחליט? כן. גם החלטה, אבל. מה זה אומר להחליט ולהחליט? בוא תהיה פרקטי, מה זה אומר בפועל? תדבר. שוב, המטרה שלי היא בעצם, הרצון שלי הוא בעצם להגיע למצב שאני רואה את כוונת הבן אדם שמולי. אבל אין לו כוונה מוגדרת. את הכוונה הפנימית שלו? אני שואל אותך את הכוונה הפנימית שלו? לא רוצה לצאת פרייר. אתה רוצה לדעת, נגיד שמישהו אומר לך, תביא לי כוס מים, או תודה, אני לא יודע, סתם משהו, אתה רוצה להגיד לה מה הוא באמת מתכוון? כן. אבל אתה, אוקיי, אז אני אומר לך, בראש לו הוא רוצה הכל, בעמוק, עמוק, עמוק, הכל נמצא. אבל לא בעמוק, השאלה כמה אתה רוצה להעמיק, אתה תבחר את העומק. ברובד עמוק. ברובד הכי פשוט. אתה תחליט דבר, אבל אתה יכול לבחור אם נעמיק או לא. אתה רוצה לא לצאת פרייר, אני אשאל שאלה. נגיד שמישהי באה, והיא רוצה לנצל אותך, בסדר? היא אומרת לך, בראש שלה היא חושבת שהיא רוצה לנצל אותך, והיא אומרת, אני אומר לך, נגיד, שהיא רוצה אותך, ואתה משקיע בה, לא יודע, אבל היא אומרת לך שהיא לא רוצה אותך. עכשיו אמרת, שצאת פרייר, נגיד? לא בדיוק פרייר, למה לא בדיוק פרייר? כי היא נתנה לך את האשליה. גם השליה זה שווה משהו. אתה אף פעם לא באמת יוצא פרייר, אתה מבין מה אני מתכוון? אתה תמיד קיבלת משהו. ומצד שני, אתה גם תמיד יוצא פרייר, כי מבית מסוים אף פעם לא יוצא לך שום דבר. אתה מבין מה אני אומר? אני מבין, אבל... אתה אמרת, אני לא רוצה לצאת פרייר. מבית מסוים אתה תמיד פרייר. בבית אחר, אתה אף פעם לא פרייר. אם אנחנו בשכבה קצת יותר שטחית, ובחורה, נניח יש שתי בחורות, יש בחורה אחת שבאה ואומרת, אני אוהבת אותך בגלל שהיא רוצה משהו, ויש בחורה שנייה שבאה ואומרת, אני אוהבת אותך בגלל שהיא רוצה משהו אחר. אז זו שאלה, אוקיי? אבל אם אנחנו נהיה יותר שטחיים, בוא נגיד שיש... מה שני המחויבים שמתנגשים אצלך? מצד אחד אתה רוצה להבין את המערכת, מצד שני מה אתה רוצה? אתה רוצה את פרייר? מה שני הדברים שמתנגשים אצלך? כשבן אדם בא אליי בעצם, כשאני מפרש את הבן אדם בצורה נכונה, זה מה שמתנגד. אתה מפרש את הבן אדם בצורה שנראית לך לא נכונה. זה
בצורה שלי. אז למה אתה מפרש אותו בצורה לא נכונה? כי מה דחף אותך לפרש אותו בצורה לא נכונה? אז משהו אחר שם. הפרשנות שלי. הפרשנות שאני נתתי. ולמה בחרת לפרש אותו בצורה לא נכונה? כי לא היה לך, כי אולי לדוגמה, פעם, נגיד אולי יש לך, אולי בכלל זה משהו אחר, אולי יש לך טראומה, אולי פעם ניצלו אותך נניח, ומה אז אתה נהיה את החשדן בעובר? מן הסתם. לא אתה מן הסתם, נהיה את החשדן בעובר. חשוב. ועכשיו אתה כבר, בגלל מה שאתה מבין, אז החשדנות בעובר גדלה עוד יותר. עכשיו אתה כבר יודע להטיל ספק עוד יותר, אז אתה לחשוד עוד יותר. מצד שני, השאלה אם אתה מודע לזה, כי אם אתה מודע לזה, אתה מציב מטרה. אני רוצה לחשוד באנשים פחות. אני רוצה להצמד יותר לאמת. תראה, פה אני נותן לך את הכלים, אבל זה לא אומר שאם יש לך אותם, אתה בטוח תשתמש בהם. אתה לא בטוח שתשתמש בהם למטרה הנכונה. אני יכול לתת לך פטיש, אתה יכול להשתמש בו למה שאתה רוצה, אתה יכול גם להרוס איתו את הקיר. עכשיו, אם אני נותן לך את היכולת להטיל ספק, אז יכול להיות שזה, אז אם תרצה להשתמש בזה כדי להיות פחות חשדן, אז כשעולה לך המחשבה, הוא לא בסדר, אתה תטיל ספק ותראה מה האמת עד שתגלה שהוא בסדר, אבל מצד שני יכול להיות מצב שאתה חשדן, ואז הבאתי לך את היכולת להטיל ספק, ואז עכשיו אתה נהיית עוד יותר חשדן. אז כבר נהיית חשדן על הכיוון הלא טוב, על הכיוון שאתה סתם מפליל את הבן אדם. אז למה אני לא יכול פשוט להגיע ולא להביא את זה במדידה? עכשיו אמרת שיש הבדל. ובוא נגיד שאנחנו בתוך ההבדל. אז למה אני פשוט לא יכול להגיע למצב של אמת, של מדויק? לא להיות חשדן יותר או חשדן פחות. אוקיי. אני לא רוצה להיות חשדן יותר או חשדן פחות. אני רוצה להיות בבור. בבול, מדויק, כי אתה צריך לראות באופן יחסי הכוונה, ביחס לרמה השכבה החיצונית. באופן יחסי כן, כי אם אנחנו עוד פעם... השאלה אם אתה מוכן להתאמץ, כן, השאלה אם אתה מוכן להתאמץ. השאלה אם אתה מוכן להתאמץ, שזה אומר שברגע שעוברת לך מחשבה על בן אדם, שעוברת לך מחשבה על בן אדם, הוא לא בסדר, אתה בודק אותה שלוש פעמים. בוודאי. אוקיי, אז צריך להתאמץ. עכשיו, מה שאפשר לעשות בנוסף לזה, זה לקחת מקרים ספציפיים שבהם חשדת בבן אדם בטעות ולנתח אותם, לראות מה דחף אותך לחשוד בו בטעות. הבנת מה אני אומר? אפשר לקחת מקרים ספציפיים שבהם חשדת באנשים בטעות ולנתח את המקרים האלה ולראות למה חשדת, אולי יש שם רכיבים ספציפיים, דברים ספציפיים. אבל המקרים האלה לאו דווקא משליחים על המקרה הבא, אז בעצם... לא, משליחים ועוד איך שמשליחים, כי הדפוסי חשיבה שדחפו אותך לפה, ידחפו אותך גם לכישלון הבא. כן, אבל... תראה, אפשר באופן כללי לדבר באופן כללי, אבל אפשר באופן פרטי, אפשר לקחת דוגמאות של דברים שחשדת, לראות מה היה שורש החשד ולטפל בו. אנחנו, אבל השאלה שלי היא באופן כללי גם, באופן כללי, אני מאמין שזו שאלה, עוד פעם, התשובה שאתה נותן היא לא מדייקת, היא כאילו, עוד פעם... אל תתחיל, רק תתחיל, תגיד לי, נראית לך לא מדויקת, או אתה לא מבין אותה עד הסוף. היא נראית לי לא מדויקת, נכון? שמה? כי עוד פעם, אתה משליך את זה בעצם עליי, ואנחנו בעצם יורדים מהעניין. העניין הוא שאני רוצה להיות יותר מדויק, וזה מהצד של, אתה יודע, זה מנגנון הגנה על עצמי, אתה מבין? אני מגן על עצמי בדיוק הזה. אין לי כוונה לגרום נזק למישהו, אתה מבין? אני סך הכל רוצה... גם להיות מוגן. אבל מה אתה בא להגיד בזה? אם יש לך טראומה, אבל אם יש לך פחד להיפגע, אבל אם יש לך פחד להיפגע, בגלל שאתה פחד להיפגע, אתה אובר חשדנות, זה בעיה. זה מה שאתה אומר. אתה נגיד מפחד להיפגע, ונפגעת, עכשיו נהיית חשדן יתר. אז זאת בעיה. כן, אבל איך זה קשור לעניין? איך זה קשור אם אני רוצה לדייק? איך זה קשור לחשדן יתר? לא הבנתי. ולמה חשדן יתר? מה זאת אומרת?
אני בתהליך הלימודים משתדל כמה שיותר בעצם לנקות, לנקות ולהתחיל בדף לבן, אוקיי? אוקיי. והרבה פעמים אני גם מצליח לזה. אוקיי. וכשאני נמצא במצב הזה, אז האהבה שם לא קיים בכלל. אני נמצא בתוך הסיטואציה הזאת של הספק, של השני כיוונים. ועוד פעם, אם אנחנו... מה מציק לך? מה מציק לך? אחורה. מה מציק לך? מה מציק לך? בוא נגיד שיש מצבים שלא הייתי רוצה להיות מסובר. שאני נמצא עם בן אדם, והוא עושה עליי עכשיו מניפולציות, והוא בעצם מסובב אותי. ומצד שני, ומה רע בזה? מה אכפת לך? והוא אומר את זה בתמימות. מה רע בזה? שאני בעצם... מה המחויב שלך? שאתה לא רוצה שירמו אותך? כן. למה אתה לא רוצה שירמו אותך? מה אכפת לך שירמו אותך? כן, אולי יש לך פרנויה, יש לך פרנויה, שאתה לא רוצה שירמו אותך, עכשיו זה משפיע לך על כל המערכת. איך הגעת שוב אליי? יש... לדעתי, בן אדם, אני חושב ש... אוקיי, בואו, אנחנו מדברים עליי, בסדר? אבל אתה שוב פעם מקצין את זה לכיוון של פרנויה. אני בסך הכל אומר... מה מציק לך? אתה אמרת שלפעמים אנשים אומרים לך משהו בתמימות, ואתה בטעות לא מדייק ומפרש את זה לכיוון הלא נכון. נכון, זה... אז אני מסביר, השאלה מה זה נובע. לא פשוט, איך אתה קופץ לפרנויה? זה מאוד... אז אני מסביר לך, אז אני הקצנתי בניסוח, אבל אני מסביר לך. מישהו אומר לך, שב תאכל, ואתה ישר בראש שלך מתחיל להריץ רגע, למה הוא אומר לי שב תאכל? לא הוא מתכוון לי, שהוא רוצה להשיג משהו? לא עוד כדי כך. אני מקצין, okay. אבל במה זה נובע? מה זה נובע? נגיד בחורה אומרת לך שהיא רוצה לראות אותך, אבל זאת אומרת, רגע, למה היא רוצה לראות אותי? אולי היא רוצה ככה וככה וככה. בוא ניקח את זה למקום של עניין עסקי. כשמגיעים לעסק, יש הרבה על השולחן. כשרוצים לסגור איזושהי עסקה מסוימת, אפשר להקל ראש ולהיות אדיש ולהיות בעין הבדל ולאכול אותה בגדול, כן? תאכל אותה בגדול כשתגיד יש הבדל. אם אתה נשאר באין הבדל גם אחר כך לא תאכל אותה אף פעם. אם אתה בא לעסקה ואת אומר אין הבדל לא אכפת לי, אתה הולך עם זה עד הסוף לא יקרה לך כלום. הבעיה היא שאתה עוד 3 דקות תגיד רגע יש הבדל. אז למה קודם אמרתי אין הבדל? אוקיי, תמשיך. אז נגיד אתה בא לסגור עסקה. זה הפרדוקס. אוקיי, אתה בא לסגור עסקה ואז? כן, אתה בא, עכשיו יש חוזה ויש סעיפים בחוזה. ברור ששני הצדדים פה רוצים קצת להתפשר, מבינים את העניין שהם צריכים להתפשר, אבל יש מצבים ש... אתה מדבר על היבט אחר, שאתה מרגיש שמישהו דופק אותך בחוזה עסקי? לדוגמה. אוקיי, אז מה התשובה לזה? התשובה לזה, בכלל יש נושא אחר, אתה צריך לראות מה האינטרס שלך בסיפור. מה מסופר בספר הזה? על התם, בסיפור המעשיות החכם והתם, מה מסופר? שהוא היה עושה נעל ומוכר אותה $1.50, את הנעל. ואשתו אמרה מאוד שמח, אשתו אמרה לו, איך אתה שמח שאתה מוכר את זה $1.50, אם אחרים מוכרים נעליים $5, דרך דופקים אותך. אמר לה, מה אכפת לי, מה הזינה שלי, אני, זה עלה לי דולר, מכרתי $1.50, זה הכל. מה אכפת לי שאחרים מכרו ביותר? למה? כי הוא ידע מראש שלא משנה מה הוא יעשה, יהיה חיסרון, אמר, אני, יש לי את הרווח שלי, לא אכפת לי, שאחרים ירוויחו יותר שינן שלהם. אין בעיה, בסדר. אתה צריך לעשות את החישוב שלך? זה ברור. אם זה שווה לך, זה שווה לך. אתה אומר, אולי הוא דופק אותי, אולי יכול לשלם לי יותר. בסדר, אז מה? יכול לשלם לך יותר, אז מה? לך זה שווה? תעשה, לא שווה לך, אל תעשה. אין לזה פשוט פתרון מוחלט, אין לזה, אלא אם כן אתה מוכן להתאמץ, צריך לעשות בדיקה ולחפור ולחפור ולחפור. אתה יודע, אתה מחויב, כדי לצאת מהלופ הזה, המחויב זה תצמד לרצון שלך. האם ביחס לרצונות שלי, אני חושב שאני מקבל יותר תועלת מנזק מהעסקה הזאת. מה אני נותן, מה אני מקבל, זה שווה לי או לא שווה לי, זה הכל, לא יודע, מישהו אחר היה משלם פי 10. לא אומר, לי זה שווה או לא שווה. זה גם סוג של תחושה כזאת, האם אתה מרגיש שזה עושה לך טוב או רע, העסקה. זה במקרה כזה, אבל בוא נגיד עכשיו, ראינו היום בתוכנית טלוויזיה,
שהיו שני אנשים שהגיעו לבנק, נתנו להם לחתום על חוזה של משכנתה, כן? ובו זמנים דחו להם עוד איזשהו עמוד שהם חתמו שם, בגלל שהם סמכו על הבן אדם שלהם. אבל אין לזה פתרון. וזה היה ערבות למישהו אחר בכלל. אבל אין לזה פתרון. קודם כל, זה הגיע לטלוויזיה, ופתרו את זה בסוף איכשהו. אבל אין לזה פתרון. אבל אין לזה פתרון ברמה הטכנית. אחרת אתה לא תפעל, אחרת אתה לא תפעל, אתה לא תעשה כלום. אם אתה כמובן תבדוק, אולי דופקים אותך, אתה לא תעשה כלום. מי מרמה אותך תמיד? הרצון שלך. כל עסקה שהוא נותן לך, הוא איכשהו דוחף או משגע אותך. הרצון שלך מתכונן להפר חוזה בכל מקרה. לא משנה מה, מה הוא מציע לך בחוזה. אם תעשה ככה, אין לך טוב. הוא בכל מקרה יפר את זה. אחרי שתעשה את זה, מתחייב חוב, יביא לך, ידפוק אותך מכיוון לך. מה, אז אתה לא תקשיב לרצון? לא, חיים. טוב, הבנת? מה, דבר. אז מה זה בעצם נותן לי חוץ מהבלבול? מה בעצם זה נותן לי? מה נותן לך מה? למה? אז אולי בכלל עדיף להיות תמים וזהו. תראה, תמים וזהו. תהיה תמים וזהו, בשביל להיות תמים וזהו, בשביל זה אתה צריך להיות בטוח שלא משנה מה תעשה יהיה אותו דבר. רק גם אמרתי עכשיו. הכי טוב זה להיות תמים וזהו. רבי נחמן אמר, פשיטות ותמימות זה הכי גדול בעולם. ובשביל להגיע למצב שאתה תמים, אתה צריך הרבה מאוד שכל. למה? כי בנאדם שאין לו הרבה שכל, הוא מפחד להיות תמים, כי הוא מפחד כמה שידפקו אותו. בנאדם שיש לו יותר שכל, הוא יכול להיות תמים, כי הוא אומר, מה זה משנה? בכל מקרה, אם הוא לא ידפוק אותי, נדפק מכיוון אחר. אם אני אהיה מרוצה פה, אני לא אהיה מרוצה שם. אם אני לא אהיה שם, אתה מבין? אז הוא נהיה, אז אתה כאילו... אז אתה נהיה יותר תמים, כי יש לך יותר שכל להיות תמים. אוקיי, אבל זה סוג של איזושהי אדישות. בוא נגיד שאני עכשיו מוביל איזושהי קבוצה אחת. רגע, קודם כל שאלת שאלה, נכון? כן. אני מסביר לך. הכי טוב זה להיות תמים. תאמין לי, תמימות... אני לא מסכים עם זה. כי אתה לא תמים, תראה בלכת מתוסבך, אני מסביר לך. הכי טוב זה להיות תמים. תהיה תמים, בסדר, בסדר, תקשיב רגע. הכי טוב זה להיות תמים, אבל בשביל להיות תמים אתה צריך הרבה שכל. מה זה תמימות? תמימות שאתה לא מסבך דברים סתם. אבל איך לא מסבך דברים סתם? המוח שלך תמיד אומר, אולי יש יותר טוב, אולי יש יותר טוב, אולי יש יותר טוב, אולי תעשה ככה, אולי תעשה ככה, אולי תעשה הפוך, אולי דפקו אותך, אולי ככה. אבל אם אתה יודע את האמת, אתה יודע שלא משנה מה תעשה יהיה חיסרון, ולא משנה מה תעשה יהיה יתרון. וזהו, אז מה? אני אגיד לך אז מה, בוא נגיד שאני עכשיו ראש ממשלת ישראל, לדוגמה, סתם. אוקיי. לא מדבר על עצמי, אני מדבר כאילו בשמו. ואני פה על המאזניים, יש לי פה את כל המדינה. אז אם אני אפעל כמוך, זה לא משנה, אז מחר יחסלו גם את כל המדינה שלנו. ולפי מה אתה חושב שראש הממשלה פועל? זה עוד יותר גרוע. אתה באמת חושב שראש הממשלה פועל אכפת לו מה יקרה במדינה? אני מניח שראש הממשלה מנסה להגיע לכמה שיותר... הוא מנסה לבדוק מה הוא יכול לעשות כדי לשרוד בשלטון כמה שיותר. כל השאר לא מעניין אותו. אבל מה אתה בא להגיד? אוקיי, שר הביטחון. גם שר הביטחון. מה שחשוב לו זה רק דבר אחד. איך הוא ימנה את האינטרסים האישיים שלו יותר טוב אחרי שיפטרו אותו מהתפקיד והוא הולך לתת הרצאות כמה כסף הוא ירוויח. כל השאר לא מעניין אותו. אבל הוא מקבל החלטות. נכון, שטובות לא. אם נגיד יש לו הרבה מניות והוא מפחד שידפוק לו את המניות, אז הוא לא יעשה מלחמה. אם זה הוא יעשה מלחמה. כל מיני כאלה, אם נגיד יש לו תיק פלילי, הוא יעשה ככה, לא? לא יעשה מה? אתה ככה מקבלים החלטות. טוב, מה אתה רוצה להגיד עכשיו? מה השאלה שלך? אני לא מסכים, אבל זה לא בהכרח נכון. טוב, מה השאלה אבל? מה השאלה שלך? אני בעצם טוען שיש פה עניין, שיש הבדל. מה השאלה שלך? כי יש פה הרבה על המזמן. רגע, מה השאלה שלך? השאלה שלי... כן. השאלה שלי היא בעצם, האם להיות באין הבדל, זה לא יוצר איזושהי אדישות שהיא מסוכנת? כן, זה יוצר אדישות שהיא מסוכנת כשתחליט לעזוב את האין הבדל. תקשיב, שיש לך הרבה כסף זה טוב. לא בהכרח.
למה? כי זה יכול ליצור לך אדישות. אתה בסוף תשכח איך עושים פעולות פשוטות. כל דבר מישהו יעשה לך, אתה תשכח איך עושים פעולות פשוטות, ואז אתה יכול להידפק. מה האמת? שזה נכון. אבל למה זה נכון? כי אין לך מספיק כסף. כי אם אין לך באמת אין סוף כסף, אז זה אף פעם לא יכולת ליפול, כי אתה יודע, תמיד, תמיד מישהו אחר יעשה לך את הפעולה. אבל מה קורה אם אתה מתחיל להוציא עבודות באוטסורסים, ופתאום נגמר לך כסף, ואז אתה צריך לעשות את זה, ואז אתה לא יודע איך עושים. כל דבר שאתה מפתח בתלות, אם אתה הולך אין הבדל, אין הבדל, אין הבדל, אין הבדל, לא יקרה לך כלום. מה קורה אם אתה פתאום עוזב את האין הבדל? תראה, להיות עם בלון חמצן מתחת למים, זה טוב או לא? זה טוב. ומצד שזה מסוכן, כי אם פתאום מתנתק לך הקבל של החמצן, אתה יכול למות. אתה מבין? אתה, יש לך אין הבדל. אין הבדל זה בלון חמצן. אתה, בזכות הבלון חמצן הזה, אתה יכול לצלול עמוק עמוק בתוך המים. מקומות שבחיים לא חשבת שאתה יכול להרשות לעצמך להגיע להם, אתה יכול להגיע להם בזכות זה שאתה יודע שאין הבדל. אבל עכשיו מה יקרה אם אתה תצלול עמוק עמוק לקרקעית של הים, ותגיד לא מפחד, אין הבדל, אין הבדל, אין הבדל, אין הבדל, ופתאום תגיד, עזוב, אני כבר בסדר, לא צריך את הבלון חמצן. אין בלון חמצן, אתה בשנייה אתה מת. תבין, אבל למה? זה בגלל שבאת יגיד לבלון חמצן. תבין, הבלון חמצן הוא קיוט לך יכולת להכיל דברים. תבין מה אני אומר? אז מה זה אומר? שבגלל זה אתה לא צריך בלון חמצן? עכשיו, מה האמת? שאם תישאר עם הבלון חמצן לא יקרה לך כלום, אבל מה קורה ברגע שאתה עוזב את האין הבדל? אז אתה מסתבך. תבין מה אני אומר? בעצם בלון חמצן זה האין הבדל. כן, כי הוא נותן לך את האופציה להתמודד עם אותו. תראה, אתה יכול להיכנס לתוך מים בלי לנשום? לא, נכון? כמה זמן אתה יכול להיות מתחת למים בלי לנשום? דקה, שתיים? ואם אתה נכנס עמוק, עוד יותר עמוק, עוד יותר עמוק, יש לך יותר יכולת, נכון? צוללת יש לך, אבל אז מה יקרה אם יהיה חור בצוללת? אתה בכלל מת. מהלחץ של המים אפילו אתה מת. עכשיו, מה ברמה הפרקטית? ברמה הפרקטית, כל פעם שאתה, יש לך קונפליקט ואתה הולך לאין הבדל, תשאל את עצמך, האם עוד מעט אני הולך לחזור ליש הבדל. כאילו, אם אתה אומר אין הבדל, ופתאום אתה חוזר ליש הבדל, אז בעצם אתה כאילו מרות צריך לקחת בחשבון, עכשיו אני אומר אין הבדל, אבל מה, עוד כמה דקות אני אגיד יש הבדל, אז זה ישבש את המערכת. אז מה עשינו? מה שתרצה עשינו, מה זה מה עשינו? אבל מה, ומה אצלו? אצלו זה יש הבדל בין יש הבדל לאין הבדל. לא חושב שאין הבדל בכלל. לא, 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 הוא חושב לפעמים, לא, לפעמים הוא זורם אם הוא לא משנה, מה זה אומר, אבל זה דופק לו את הקמש. הוא, מה הוא שואל? הוא שואל כזה דבר, הוא אומר, הוא יכול עכשיו בעסקים? הוא אומר, אין בעיה, אני אהיה תמים, אני לא אסבך, אני אזרום וזה וזה וזה. הוא אומר, כן, אבל פתאום אני יכול להתעורר ולגלות שרימו אותי. יש לו קושי לאזן בין הלא משנה לכן משנה. נכון? כן. זה הקושי, הוא אומר, אני לא יודע מתי להשתמש במשנה, מתי להשתמש בלא משנה. מה האמת? שזה לא משנה כל כך. כאילו... אין הבדל בין יש הבדל לאין הבדל. אתה רוצה להגיד משנה, אני רוצה להגיד אין משנה, יש יתרון וחסרון בשניהם. זה אדישות. מה קשור אדישות? אין לזה פתרון, אדוני, אין לזה פתרון, אני מסכים איתך, אני מסכים איתך, תהיה אחראי, ואל תעשה שום דבר עד שאתה לא בטוח ב-100% שזה טוב. זה מה שאני חושב, אל תאכל לחם עד שלא תהיה בטוח שזה לא רעיל, ואל תשתה מים עד שלא תהיה בטוח שזה לא רעיל. אל תמשום אוויר עד שלא תהיה בטוח שזה לא רעיל. זה גם סיוט. יפה, כי אולי הרעילו את האוויר, אולי מישהו הרעיל את האוויר להרוג אותך, יכול להיות. יכול להיות, נכון? אז אולי תלך עם מיקרוסקופ כזה, ובאוויר תסרוק את החלקי איך שהאוויר מתקרב, תסרוק את האוויר עם מסכת גז על הפנים של להיות בטוח, ואתה גם לא בטוח שהמסכה עובדת. זה סיוט. אבל אין את הפתרון, אני משנה מסביר לך, אז מה, אתה אדיש לבריאות שלך? מה, אתה שותה מים בלי לבדוק אם רעילים או לא? אז מה זה השלמות? זה מה יש, מה? אז מה זה השלמות? השלמות זה שאתה לא מתוסבך כמו המצב הזה. למה? כי אם אתה יוצא מהשכל, אז זה לא משנה לך אם זה משנה לך או לא משנה לך. אתה מבין מה אני אומר? השלמות זה המקום שבו אתה לא משנה לך אם זה משנה לך או לא משנה לך. מה זה אומר? אם אתה יוצא מהשכל, כשאתה יוצא מהשכל, אין לך את כל התסביכים האלה, אוקיי?
אני בסדר, אני לא בסדר, אני פה, אני שם, אני שם, אני פה, מה יהיה, מה עשיתי, מה אני חושב, פה, מה, זה קשקושים הכל. והרעיון זה להיות פה בתוך החיים, פעם אחת להגיד יש הבדל, פעם אחת להגיד אין הבדל, וכשאתה אומר אין הבדל תראה את היתרונות והחסרונות, וכשאתה אומר יש הבדל תראה את היתרונות והחסרונות, אבל בתוך תוכחה, תדע שזה לא משנה אם אמרת יש הבדל או אין הבדל. עוד פעם, אתה יכול בחלק מהסיטואציות להגיד לא משנה, בוא נוותר. בחלק מהסיטואציות להגיד מה פתאום שאני אוותר, אני לא רוצה לוותר. בשניהם יש יתרון, גם בלוותר יש יתרון וגם בלהילחם יש יתרון. אבל בתוך תוכחה, שזה לא ישנה לך אם אתה נלחם או מוותר. אתה יכול להגיד, מהיום אני נלחם, בתוך תוכחה אתה יודע שזה מיותר, ושזה לא משנה ושהכל מושלם איכשהו, אתה יכול, או שזה לא יעזור מהכיוון ההפוך, אתה יכול להגיד, אין הבדל, ואתה יודע שזה לא בסדר שאתה אומר אין הבדל, ויש הבדל וכו' וכו' וכו'. שזה בעצם כמו עוגן. אה? שזה בעצם כמו עוגן. מה, העוגן הוא מחוץ למשחק. זה כמו ההיא. העוגן, אתה צריך אותו מחוץ למשחק. לצאת מהמשחק, איך אפשר לשלוט במנגנון הזה של לצאת מהמשחק? אז בעצם יש הבדל, אבל מדי פעם צריך לקחת הפסקה לתוך אין הבדל.